תלמוד עשר ספירות דף היומי, אנחנו לומדים בבית שער הכוונות בעמודים ז'-ח'. אנחנו נמצאים בעמוד ז', בתור א', זה שכותב הרב. למדנו שבצמצום ב', שקרה בעולם לניקודים, ששורשו היה בנקודות דסאג, שורש היכל, לבוש והיכל יצאו מחוץ למדרגה ונעשו כנגדם מקיפים בראש. ומקיף חיה ומקיף יחידה יצאו מהראש. בצמצום בית היו חמישה שלבים. בהתחלה הייתה התפשטות. לאחר מכן הייתה התקללות. הייתה התעוררות זה הדבינה. התערבות זה הדבינה בדלת ג' וצמצום בית שמלכות עלתה לבינה. זה שמלכות עלתה לבינה, זה נתן יתרון גדול מאוד בעולמות, שגם על המלכות שגדלו את כלי הקבלה, אפשר לעבוד. היא קיבלה ניצוצי השפעה, יחד עם זאת, היא גרמה למיעוט בבינה. אבל האפשרות להתחיל לעבוד על המלכות, נתנה תקווה גדולה, ואפשרות גדולה לתקן את המלכות, שממנה צריך להיברא האדם, ממנה צריך לצאת האדם. הספירות שיצאו מחוץ למדרגה הם כנגד זירמפין ומלכות, כי הם הבחינות התחתונות שהן בחינות ההמשכה. אם אין את בחינות ההמשכה של הגדלות, אז גם אין את אור הגדלות. ולכן האור שיצא כנגדה מהמדרגה הוא אור חיה ויחידה, שהם נעשו למקיפים, ומבחינת הכלים הם נקראים לבוש והיכל, מבחינת האורות הם נקראים חיה ויחידה. בראש נעשו מקיפים, בגוף נעשו מחוץ למדרגה, הלבוש והאחד. מה שאנחנו רואים כשהם יצאו למקיפים, זה אומר שעתיד לחזור אותו אור ולהתחבר במדרגה, וגם הכלים הללו עתידים להתחבר במדרגה, לכן אנחנו קוראים להם מקיפים שניתנו בהקפה, שצריכים עוד לחזור בגמר התיקון למדרגה. אבל זה גם מורה לנו שלפני גמר תיקון, הם לא במדרגה. וחזר לנו פחות או יותר על צמצום ב', מה שלמדנו בחלק ו'. אז נמשיך בפנים. וזה שכותב הרב, אנחנו באור פשוט בעמוד ז' בתור א'. קודם מביא את המובא מלמעלה, ואומר כך, וזה שכותב הרב בעץ חיים שער ו' פרק ב', אמנם מעולם הנקודים ולמטה, שהוא עולם הצילות, היה חיסרון אחד שלא נתגלה בהם בכל פרטיהם, יותר מאי אורות פנימיים ובית אורות מקיפים. שם מקיף לחיה, מקיף ליחידה, עיין שם. כדי להבין מה קרה בעולם הצילות, מתחיל להסביר לנו את עולם אדם קדמון, ומעולם אדם קדמון, משם מתחילים לדבר. כי בפרצופי אדם קדמון, שמקודם עולם הנקודים, היו בהם היי בחינות, קטע חוכמה בינה, זירם פין ונוקבה, פנימיים. מדוע? היי. והרי מלכות מצומצמת. גם בצמצום א'. שלא תגיד רק בצמצום ב', זירם פין ומלכות מצומצמים. אם אתה אומר שבגלל הצמצום יצא מהמדרגה, אז בצמצום א' אין מלכות. אם כך למה יש היי? הרי יש היי רק דלת פנימיים. ואחד חיצוני, כנגד המלכות צריך להיות אור מקיף. התשובה היא שצמצום א' הוא על הצורה ולא על החומר. לכן אין הגבלה של קבלת אור היחידה. אפשר לקבל אור היחידה. כי אין צמצום על החומר. יש רק על הצורה. צמצום ב' הוא על החומר. על המצב. לכן יש הגבלה. בעצם אור החיה. ויחידה, שיצאו למקיפים. בצמצום ב' יש צמצום א', על הרצון להשפיע. מה הכוונה? שהצמצום א' אומר שצריכה להיות צורה חדשה. אבל אחד צריך לעשות אותה בצמצום ב', ברצון להשפיע, שהוא יהיה בעל מנת להשפיע. מה שנקל בצמצום א', הצמצום היה על הרצון לקבל, שצריכים להפוך את הרצון לקבל שיהיה בעל מנת להשפיע. פה בצמצום ב', הצמצום
את הרצון להשפיע צריכים לעשות בעל מנת להשפיע. אז עוד פעם, נחזור לכתוב. אומר, היו בהם בעולמת אק, היי בחינות, כתר חוכמה בינה, זירם פנימינו כבר פנימיים. וכנגדם היי בחינות, כתר חוכמה בינה, זירם פנימינו כבר אורות מקיפים דיין, מה שעוד לא התקבל במדרגה, על כל בחינה ובחינה. כי בזמן תיקון, אין לך אור שאין בו פנימי, הוא מקיף כנודע. למה? כי כל אור פנימי יש לו מקיף מבחינת עצמו. על מה יש לו אור מקיף? המקיף הוא על מה שלא קיבל במדרגה. שהרי בכל מדרגה הוא מקבל חלק מהאור, כמה שיכול לקבל במדרגה להשפיע. כי כל... אמנם בעולם הנקודים שנתעלה מקום הצמצום לספירת הבינה, או בינה דגופה נקרא תפארת, נעשה חסרון גם בפנימיים עצמם. יהודי צמצום בית, החסיר מהרצון לקבל הכללי. את החומר של הרצון לקבל, ואפשר את השימוש רק בחומר של הרצון להשפיע, זה מה שהוא מאפשר. בעוד שבצמצום א' לא הייתה שום מגבלה על החומר, אלא רק על הצורה. בצמצום א' הוא אומר לך, תשתמש בכל הרצון שאתה רוצה. רק תעשה בצורה שבה על מנת להשפיע. בא בצמצום ב' אומר לך, רק רגע. אני רואה שצריך לעשות פה סדר. ברצון לקבל אל תשתמש. בתוך המסגרת של רצון לקבל ורצון להשפיע, יש חומר שבו אני אומר לך, אל תשתמש בינתיים. מי הוא? רצון לקבל. ברצון להשפיע שברצון לקבל תשתמש. הרעיון הזה שיש צמצום על החומר, הוא היה בצמצום ב'. כי בית ספירות הפנימיים זון נפרדו מהמדרגה, ונעשו למקיפים. ולא נשאר במדרגה זולת ג' הכלים, כתר חוכמה בינה. שבהם מתלבשים ג' אורות פנימיים, נפש רוח נשמה. אך חיה ויחידה, אין כנגדם כלים בפרצוף. אך נשארים בחוץ, בסוד מקיף. ויש להבדיל בין מקיפים דה כלים, למקיפים דה ראש. בראש, האורות שנסתלקו נעשו להם מקיפים. שזה דווקא מצד האורות הגבוהים. אבל בגוף, הם נקראים כלים חיצוניים. שהם מחוץ למדרגה שהם נקראים לבוש ואחל. אני שוב רוצה להדגיש את הנקודה שבצמצום א', האמירה היא אי אפשר לקבל בצורה שבעל מנת לקבל. כן. אי אפשר לקבל בצורה שבעל מנת לקבל. אם כך, למה לא מקבלים על בחינה ד'? למה אנחנו אומרים שכשבחינה ד' נגנזה, לא נגנזה, אלא ירדה לסיום רגלין ולא משתמשים בה? אז עובדה, אין, אי אפשר להשתמש בחומר הזה. אז הוא אומר, מותר לך להשתמש. גם במלכות, בתנאי שיש לך כוח בעל מנת להשפיע. אין לך כוח בעל מנת להשפיע, אל תשתמש בה. אבל אם יש לך כוח בעל מנת להשפיע, תשתמש בה. אין לך, אין הגבלה. אין הגבלה על חומר. אבל, בצמצום בית הוא אומר לך מראש, יש לך פה הגבלה על חומר. על בחינה ד', בחינה ג', אל תשתמש. גם אם אתה יכול, נדמה לך שאתה יכול, אל תשתמש. ואין להקשות. אם כך, היו צריכים להישאר בפרצוף ג' האורות הגדולים. למה? כי נשארו ג' הכלים הגבוהים. הרי רק זירם בבנו כבר יצאו מהמדרגה. אז היו צריכים להישאר האורות הגדולים, נשמה חיה ויחידה. ורק כוח ונפש ששייכים לזון, היו צריכים לצאת מהמדרגה. לעשות להם מקיפים. אבל זה כבר קל. למדנו את זה הרבה פעמים בתס, שעניין של הופכיות כלים באורות,
וחסר הכלים הנמוכים, אז חסרים האורות הגבוהים. זה מכיוון שמצד הכלים, הכלים העליונים גדלים תחילה, זה החוק. ומצד האורות, האורות הקטנים נכנסים תחילה. כן אומר שהרי האורות, נשמה חיי יחידה, מתלבשים תמיד בכלים דקטר חוכמה בינה. ונפש רוח, בכלים דזירה בינו מלכות. כאן הוא מסביר את השאלה. בגלל זה אומר, יש לי בעיה. אם כך, חוזר לשאלה. למה אומר שנרן נשארו בפרצוף? מצד האורות, נפש רוח נשמה. ביחידה אחרת, ביחידה חיה, אין להם כלים. השאלה ברורה. אז אם נכנס האור למדרגה, וכל האור נמצא בתוך המדרגה, אז פה יש לי יחידה, חיה, נשמה, רוח ונפש. אז הוא אומר, כשיצא, כשעכשיו אין לי את הכלים של זירנפין ומלכות, אם הכלים האלה חסרים לי, אז איזה אורות צריכים להיות חסרים לי? לכאורה צריך להיות חסר לי רוח ונפש. אבל הוא אומר לא, מה שחסר לך זה יחידה וחיה. למה? הוא שואל למה. הוא אומר, מכיוון שיש הופכיות כלים ואורות. כשאתה אומר שיש לך כלים כאלה, ופה נסתם את המדרגה, זאת אומרת, זה וזה לא משמשים במדרגה, אז מצד האורות, ששתי אורות שנמצאים בחוץ, כלומר ששתי אורות שנשארים בחוץ, אז הנפש נמצאת בכלי דבינה, ורוח בכלי דחוכמה, ונשמה בכלי דקטר. מחוץ למדרגה יש חיה, ויחידה. למה? כי בדרך האורות, שהאורות הנמוכים נכנסים תחילה. תראה, מצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה. אז אם חסר שני הכלים, אז הכלים האלה יצאו לבחינת לבוש ואחד מחוץ למדרגה. וחיה ויחידה יצאו בראש למקיפים. מקיף חיה, מקיף יחידה. אז הוא אומר, קודם כל, למה זה קורה? כי יש הופכיות בין כלים לאורות. וכן, למרות שחסר לנו כלים של זירנפין ומלכות, שבהם היה רוח ונפש, ברגע שלא משתמשים בכלים זירנפין ומלכות, בגלל צמצום ב', שמלכות זה סיום רגלין, אל תעלה בינה. אז חסר לי הכלים לבוש ואחד. אכן צריכים לזכור כאן מה שקהל הנרב, אשר זה הכלל. שבבחינת הכלים העליונים נגדלים בתחילה, והיפוחם הם באורות, שבכניסת האורות אל הכלים נמצאים האורות, התחתונים נכנסים מתחילה. כי בעת שאין שם אל האור הנפש, הוא מתלבש בכלי דקטר. או בבור הרוח יורד אור הנפש לכלי דחוכמה, והרוח מתלבש בכלי דקטר. או בבור הנשמה יורד אור הנפש לכלי דבינה. בבור הרוח לכלי דחוכמה, ובבור הנשמה מתלבש בכלי דקטר. ובבור החיה יורד הנפש לכלי דזירנפין, והרוח לכלי דבינה, והנשמה לכלי דחוכמה, והרוח היה מתלבש בכלי דקטר. ובבור היחידה יורד הנפש למקומו, לכלי דמלכות. וכן הרוח לכלי דזירן, וכן הנשמה לכלי דבינה, והחיה לכלי דחוכמה, והיחידה לכלי דקטר. הרי שכל כמה שלא נכנסו, כל היאורות, נרן חי בפרצוף. הנה לא לבד שהאורות אינם מלובשים בכלים המיוחסים להם, אלא עוד יש ביניהם ערך הופכי. כי בעת שחסר יחידה, אין האורות נפש רוח חיה, מתלבשים בחוכמה בינה, תפארת ומלכות. וכלי דקטר יהיה ריקן מאור, אלא להפך ממש. אלא שכלי מלכות נמצא ריקן מכל אור, כי דלת האורות מתלבשים בכלים הגבוהים, קטר חוכמה בינה וזירנפין. ובעת שאין שם רק ג' אורות,
נפש רוח נשמה אינם מתלבשים בכלים בינה, זה רמפי למלכות. בית כלים, קטע חוכמה נשארו ריקנים מאוד. אלא שמתלבשים בקטע חוכמה בינה, ובית הכלים התחתונים נשארים ריקנים, הרי שיש תמיד ערך הופכי בין הכלים והאורות. וזכור זה תמיד, כי זולת הכלל הזה, אין שום הבנה בכתבי האריזה. לראות בציור הזה, שיש לנו חמישה מצבים. במצב הראשון, כשנכנס רק אור הנפש, כי יש לנו רק כלי דה כתר, אז נכנס אור הנפש להשתקות של כלי דה כתר. פה צריך להיות כתר, לא יחידה. כלי דה כתר. וכאשר יש לנו שני כלים, אז נכנסים שתי אורות, רוח ונפש. כאשר נכנס כל הכלי כלים, אז יש לנו יחידה בכלי דה כתר, וחיה בכלי דה חוכמה וכן הלאה. אבל כשמתחילים להסתלק, אז כל פעם כשמסתלק אור, אז האור הגבוה מסתלק קודם. אז מדרך ההסתלקות האורות, האור הגבוה מסתלק תחילה. ולא האור הנמוך. האור הגבוה מסתלק תחילה. ומצד הכלים, הכלי הנמוך, הוא זה שראשון מסתלק מלהיות. למה? כי התפקיד שלו הוא למשוך את האור. אז זה נקרא הופכיות כלים ואורות, ולמדנו את זה מספר פעמים. הלאה, ועל פי זה מובן היטב שמעולם הניקודים ואילך, מעולם הנקודים ואילך, אחר שנעשה מקום צמצום חדש בכלי דבינה, ובית הכלים זירן פינו מלכות נפרדו. בית הכלים זירן פינו מלכות נפרדו מכל מדרגה. ונעשו, מה נעשו? ללבוש ואחל, מחוץ לכלים, ולמקיפין, הכוונה היא שהאורות חיה ויחידה שיצאו מהראש, מהמדרגה, נעשו לאורות מקיפים. הרי אי אפשר שיתלבשו בכל מדרגה, זו לא ג' אורות, נפש רוח נשמה. נשמה בכלי דה כתר, רוח בכלי דה חוכמה ונפש בכלי דה בינה, ובית האורות יחידה חיה, אין להם כלים להתלבש בהם. מה יהיה איתם? נשארו בחוץ. עברו לעמוד חטא, אלא בגמר התיקון, אחר שיחזרו שני הכלים, זירם פינו מלכות. אז יהיה, אפשר יהיה להשתמש בחומש של הרצון לקבל. שם הרצון לקבל. ואפשר לומר במקום... במקום ולא רק בזמן, או בגוף ולא רק בנשמה, והתחבור למדרגה כמו שהיו בצמצום א', הנה אז יורד הנפש לכלי זה מלכות, והרוח לכלי זה זירה אנפין, והנשמה תוכל לרד לכלי זה בינה, ואז יתפנה מקום לבית האורות חיי יחידה, שיכולו להתלבש בכלים דקת החוכמה. הרי, שחיסרון לכלים זירה אנפין ומלכות, מעלימים אורות חיי יחידה, שאין להם מקום להתלבש, ולכן, נבחנים הכלים זירם פינו מלכות שנעשו למקיפים לחיי יחידה. כלומר שאי אפשר שחיי יחידה יחזרו למדרגה זולת על ידיהם. זאת אומרת, אם לא יהיה לי את הכלים הנמוכים, לא יחזרו האורות הגבוהים. כי בחזרת כלי דה זירם פין, דיינו שתהיה שתוקקות בכלי דה זירם פין ויוכל לקבל שמור, מתפלא מקום לאור החייל שיתלבש במדרגה. בחזרת כלי דה מלכות מתפלא מקום גם לאור היחידה. ולפיכך אומר הרב, אשר מנקודים ואילך נעלמו האם הדרגות מכל פרצו ולא יש אתה רק בית מקיפים חיה ויחידה וגם הם אינם מקיפים מבחינת עצמם עד כאן לשונו אז מה זה בית מקיפים? רק בית מקיפים אומר כי מקודם צמצום בית דאק שהיה בנקודים שהיו היי אורות פנימיים נער לחי מתלבשים בגימל בכלים שלהם כהלכתם היו להם כנגדם היי אורות מקיפים וכל מקיף היה מבחינת עצמו זאת אומרת אם יכולנו לקבל אור כמו בגלגלת האור יחידה
אז האור שהתקבל על יחידה הוא רק כמה שיכול היה לקבל בעונת להשפיע, נאמר 10%. אז 90% היה אור מקיף מאור היחידה. למה? כי עדיין הוא הצליח לתקן את הכלי כך שיוכל לקבל את אור היחידה. כי לפנימי די יחידה היה אור מקיף די יחידה. לפנימי די חיה, אור מקיף די חיה. ולפנימי די נשמה היה אור מקיף די נשמה וכן הלאה. זאת אומרת, כי כל אחד מהאורות האלה קיבל רק חלק ממנו, מצד הכמות. אבל אחר צמצום ב', את הנקודים שנעלמו בית אורות יחידה וחיה. מכל מדרגה, כך, אין אתה. הם מקיפים כנגד הפנימים שלמים, שהרי גם הפנימים עצמם חסרים עוד מחיה היחידה שבהם. אז אם אין לי פנימי, על מה יהיה לי מקיף? על מה? אני לא יכול להגיד שקיבלתי מאור חייתי 10% ועוד נשאר לי 90% מקיף. כי כל החיה הסתלק. אז הם מקיפים, ובכל זאת אתה אומר שלך מקיף חיה ומקיף יחידה, אבל זה כבר משהו אחר. זה כל חיה וכל יחידה יצאו מהמדרגה. זה כבר משהו איכותי. זה לא משהו כמותי מכל בחינה ובחינה. הכן אלו חיה ויחידה יחשבו אותם למקיפים לנרד שנשארו במדרגה. זאת אומרת, החשבון הוא כללי ולא לכל ספירה בנפרד. ואחר שיושלמו להיכנס בפנימים די נוחר שהתחברו שוב בית הכלים זירן פנו מלכות. מתי זה יקרה? בגמר תיקון. וכל הפנימים יושלמו כהלכתם, כהלכתם אין כמונה שכל האורות ייכנסו לכלים, אלא שכל סוגי האורות ייכנסו לכלים. זה אומר שיוסר צמצום בית על החומר של הכלים זירן פנו מלכות. ויוכלו לקבל שמור, אז הם יקבלו נפש רוח. אז כתר ביחידה, כתר וחוכמה יוכלו לקבל יחידה וחוכמה, יחידה וחיה. אז ישו בו עם מקיפים הקודמים גם כן. כי אז יספרו כל מקיף ביחס לבחינה הפרטית שלו. ונמצא את שני החסרונות. א', שנחסרו ונתעלמו העם מקיפים. שנשארו רק ג' פרטיים ובית כללים. זאת אומרת, אם אני סופר את כל המדרגה, אז יש לי בית מקיפים על המדרגה. אם אני סופר כל ספירה וספירה, אז יש רק ג' מקיפים, מצד הפנימי, מצד הכמות. וחיסרון הבית, כי אפילו אלו מקיפים, חיה ויחידה שנשארו, אינם מקיפים מבחינת עצמם. מבחינת עצמם, הכוונה מבחינת פנימים שקיבלו, שהרי אין פנימים בכלל לחיה ויחידה. שהרי אין כלל בפרצוף חיה ויחידה פנימים. המתייחסים אל המקיפים האלו. אלא המקיפים לחיה ויחידה נמצאים מאירים לנרן שאינם מבחינתם. והוא מטעם. כי באמת הם הפנימים. בטבעם, כך היה ראוי שיהיו, בטבעם להיות פנימים, אלא מחמת צמצום, ב', הם יצאו למקיפים, וכן שאיפתם היא לחזור ולהיות פנימים. וזה שכותב שם, או מביא עוד מובן מלמעלה, אך לשאר הגימל פנימים לא יש בהם מבחינת מקיפים, מבחינת נרן, רק מבחינת יחידה חיה, שמקיף כולם ולא מבחינת עצמם. זאת אומרת, המקיפים הם לא פרטיים, אלא כללים. ואין להקשות. ואין להקשות.
למה בעץ חיים? אומר הרב שיש ג' פנימיים ובית מקיפים. ובעץ חיים שערבה פרק ב' אומר שיש שי פנימיים ובית מקיפים. מה נכון? תשובה. כי באמת יש בית כלים דזירן פי למלכות. בכל מדרגה, גם לאחר צמצום בית. אלא שאינם מבחינת עצמם, אלא מבחינת התפשטות הבינה. כי כלי דבינה בעצמו נתפשט גם כן לזירן פי למלכות. ולפי שזירן פי למלכות אלו אינם מקורים אלא מבינה, מזה דבינה, לכן גם אתה אין לחשב יותר מג' כלים כתר חומה בינה בכל מדרגה. אלא. בכל זאת אנחנו רואים שיש כלים כאלה מושאלים. במקום הזירן פני מלכות המקוריים, יש כלים שנבוא מבינה. אז גם כתר וחומה צריך להיות במדרגה. אומר נכון, גם כתר וחומה יש לך במדרגה, אבל כתר וחומה מטעם בינה. לא כתר וחומה אמיתים. לכן אומרת, אלא התפשטות זאת, זה כלי דבינה לזירן פני מלכות, גם מה שאפשר אתה גם לבית אורותך ביחידה להתלבש. בפרצוף, אלא שאין להם כלי מיוחד, והם מתלבשים תוך אור הנשמה. ומטעם זה אין אורות אלו דרך היחידה בשלמות הזו, כבעת שהיה להם כלים מיוחדים להתלבשות. כמו שבאור החיה מקבלים רק למדבט נתיבות החוכמה, אור החיה שמתבטא דרך הבינה. ולפי כך בהתחשב עם המדרגות דאק, בעת שהיו הכלים בפרצוף נמצא מראותך היחידה חסרים לגמרי. כי אין את הגר מבחינתם, אפילו מקבלים את הערות האלה, אין גר. אחר שנפרדו ונעשו לבית מקיפים, זה לבוש ואחד. וזה שאומר בשער מהם שלא נשאר בפרצוף, זולת ג' אורות פנימיים, נרל. זה מטעם הערה הכללית, מטעם צמצום בית. אומנם בהתחשב עם המדרגות עצמם זה צמצום בית, הרי ייתכן גם בהם שיהיה הם פנימיים נרן חי. מכוח בית כלים חדשים דזון המתפשטים מבינה. אלא שחיי היחידה מתלבשים בהם תוך אור הנשמה כנודע. חי יחידה יש גם במדרגה, אבל תוך אור הנשמה. זאת אומרת שמדרגת הבינה נתן לנו איזשהו תיקון שנותנת לנו כלים חדשים ובה מתלבשים אורות חדשים מצד האור, וזה תיקון שנעשה בצמצום בית. עד שנגמור את התיקון בצמצום בית נוכל לקבל על הכלים האמיתיים של זירן פני מלכות, ואת האורות האמיתיים של חיה ביחידה. אבל בשביל זה צריך להיות גמר תיקון. לא גמר גמר, אבל שיבולה מוות לנצח, והתפשטו רגלי אק, רגלי צמצום בית, רגלי הצילות, עד רגלי אק. זה נקרא מתי רגלין ברגלין. אז מה למדנו היום? שני דברים. הופכו להיות כלים באורות, והכלים דבינה ומלכות, שאינה במדרגה, אבל הוא בכל זאת יש אותם, כמשהו של התקללות, לא את העצם שלהם, שנובעים מהבינה. וכן האורות חייב יחידה, העצם שלהם לא קיים, אבל התקללות, דהיין אורות חייב יחידה, מצד הבינה כן יש במדרגה. אז למרות שאנחנו נשארים עם שלושה כלים, אנחנו לעתים מדברים מול חמישה כלים. שלושה מקורים שבכלי דבינה יש עוד שני כלים נוספים. שאלות חזרה. הסבר בהרחבה, כל עניין הופכיות כלים באורות. ומדוע? בחסר זירן פי למלכות, חסרים האורות חיה ויחידה. שאלה שנייה, מה ההבדל בין מקיפים על כל אור פנימי שהתקבל במדרגה בצמצום א'
שאז יש חמישה מקיפים, לעומת בית מקיפים שבצמצום בית. שאלה שלישית, האם, לא, כיצד נסביר את הסתירה בדברי רבי חיים ויטל, שם אחד אומר שיש ג' פנימיים ובית מקיפים, ואחד אומר שיש ה' פנימיים ובית מקיפים? עד כאן היום, תודה רבה.